חברים, רגע לפני הסרטון, יש לנו משהו לספר לכם? ענק! מ-28 לפברואר ועד השני למרץ הולך להיות בפעם הראשונה בישראל מפגש יוטיוברים בתל אביב, בהוואנה קלאב, והכל באווירה פורימית. הולך להיות מטורף! מפגש עם היוטיוברים הכי גדולים בארץ. עידן קרמלי, מיכל ספיר, הרדאר, וגם אנחנו ברור. יהיו שם תחרות תחפושות, עמדות גיימינג, אתגרים ועוד הרבה דברים. יו, איזה כיף! אנחנו ממש ממש מחכים לראות אתכם. אנחנו נהיה שם בראשון למרץ ובשני למרץ. אז לרכישת כרטיסים ופרטים על האירוע, תמצאו למטה בתיאור של הסרטון. ואל תשכחו לבוא מחופשים. יהיה מצחיק אם תתחפשו אלינו. ממשיכים לסרטון. נו, אז איך אתה מסתדר עם הבוס שלך? מי איתך? מצחיק אתה, נו, באמת. האמת שממש סבבה בעבודה, רק כל הקטע של המספרים. בסדר, מוני? הלו, נתקפרה, מה הולך? מה קרה? אין לך מה להגיד? נעים מאוד, אני אישי, יצאתי עם רונית. וואלה רונית, אין להכיר, אני ג'ונתן. נעים מאוד. זה המזמן, וקוראים לי רונית. יאללה, מה את משחקת אותה? תמיד איתה עם האף למעלה. לא התאים לה לבוא איתי להופעות. של אבי ביטר. מה כפרה עליו, איזה נשמה, קול מדהים, אין לך טעם במוזיקה בכלל. אז מה אישי, יצאת הרבה עם רונית? וואלה, יצאתי מלא צ'וצ'יות. אבל רונית, משהו מיוחד. יותר מדי מיוחד. זאת הבעיה. כל מה שעשיתי בשבילה, לא טוב לה. שום דבר אף פעם לא הספיק לה. אפילו שלחתי לה דרגי ברבוניות לעבודה של הביוקר. זרקה אותם, לא חבל. מי שולח דגים בעוד לעבודה, זה מסריח ברמות. אתה רואה על מה אני מדבר? אחי, אני מבין אותך בדיוק. יאללה. היא כל הזמן התלוננה. מה זה הבגדים האלה? מה זה הכובע הזה? מה זה התסרוקת הזאת? מה זה המכנסיים האלה? מה זה השרשראות של הארסים האלה? מה, אני ז'ורנל? אז אני לא מבין, למה אתם ביחד? מה קרה לך, אחי? הייתה חולה עליי. וזה רק מכינה. כולם, הסתכלו, רק עליי. את האמת? אני יכול להבין אותה. תראה, אני הורס את הבריאות. יאללה, כפרה. כל הבחורות מחכות לי ויש מלא עבודה לעשות. סלמת. ביי. ביי. מאמי, אחלה טעם בגברים היה לך, אה? זה היה מזמן. זה לא תרוץ. ג'וני! כפרה עליך חיים שלי, נשמה עיניים. בוא לפה, בוא אליי. כפרה עליך, מוח, מוח, מוח. חמסה. בן קורת יוסף, וואו, איך התגעגעתי אליך, נשמה שלי. הוא היה רוקד בפלקה עם ליאור נרקיס, ככה על הבמה ובשולחנות, והיה עושה כל לא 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 לא. חולה עליו. ג'וני, כפה עליך. ברה, חמסה. חמסה. חמסה עליך. חמסה. היי! מה העניינים חברים? מקווים שאהבתם את הסרטון? נו, איך היה השבוע שלכם? האמת שאני הייתי חולה זה יום וחצי, לא היה לי קול, לא הרגשתי טוב, אבל עכשיו אני חזרתי לעצמי. זה בסה? אז כמו שאמרנו לכם בתחילת הסרטון, יש לנו עוד דברים מעניינים חוץ מזה, אבל זה אנחנו... אני מת להגיד לכם, אבל אנחנו לא יכולים, פשוט לא יכולים. נתאפק ונספר בהמשך. חבר'ה, אל תשכחו להירשם לאינסטגרם שלנו, שם אנחנו מעלים תוכן כל יום. חובה, חובה, חובה לעקוב. וכמובן, אל תשכחו להירשם לערוץ שלנו, להפיץ אותו, לכתוב לנו בתגובות, אנחנו בודקים, קוראים את כל התגובות שלכם, והתגובות החמות עולות כאן. אני מה זה נהנה לקרוא את התגובות שלכם? ממש. אתם, מה זה חמודים? באמת. ועכשיו, לפעמונים! יש! אז הפעמון הראשון הולך ל... OMG Play TV! והפעמון הבא הולך לארל אמזלג! והשלישי לשירלי אלון! מזל טוב! איזה אלופים אתם! כל הכבוד לכם! תמשיכו ככה! אוהבים אתכם ונתראה בסרטון הבא! ביי!